I guess. אז ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למפגש שלנו הערב בנושא מהימים הנוראים לימים המוארים. ואיזה כיף לכל מי שהצליחו להגיע. אני ממש ממש מתרגשת להיות איתכם. גם טיפה לחוצה, אולי אני אסתיר את עצמי, יהיה לי יותר קל לא לראות אותי. אה, וכן, מאוד יעזור לי אם תפתחו את עדיין ואלוש. יעזור לי אם תפתחו מצלמות. ואז נראה מי איתנו כאן, מי שזה לא מתאים אז לא, אבל מי שזה מסתדר, אז ככה נוכל גם לדעת אם יש פה גברים, נשים, כי יש פה ככה כינויים לא ברורים, ולוודא שזה באמת בני אדם ולא רובוטים. אז ותודה למי שעם מצלמות פתוחות. אז אנחנו כאן, אני אציג את עצמי, יש כאלה שמכירים, יש כאלה שלא, אז קוראים לי שירה לב ציון ואני מדברת אליכם כאן מביתי בירושלים. אני אימא לשלושה, נשואה לרפי, ואני מגשרת, עורכת דין לעניינים הסכמיים בלבד, ומנחת קבוצות, מלווה אנשים, זוגות, קבוצות, ארגונים בגישת תקשורת מקרבת והמצפן. ומה שאני עושה עכשיו איתכם זה בעצם איזשהו כמו חלום שיש לי. למעשה אני זימנתי את האירוע הזה כדי שאני אוכל להתכוונן יותר טוב לימים הללו שמכונים הימים הנוראים. כי יש לי מחויבות להתכונן למשהו, זה עוזר לי באמת לשבת ואשכרה לחשוב עליו, להתבונן, לעסוק בו מכל מיני זוויות, והרבה זמן אני חושבת עוד מהימים שככה אני בתקשורת מקרבת, על כך כל החיים נראים אחרת, כל המועדים, כל האירועים, הכל אצלי כבר מקבל אור וזווית אחרת ממה שהייתי רגילה בעבר. ותכף גם אתם תטעמו מזה. אני גם אגיד שהמפגש הזה הוא גם סיום לתהליך שעברתי עם קבוצה שהקמתי יחד עם חברתי חגית שחק וייס, שלא יכלה להיות כאן הערב איתי, וקראנו לתהליך הזה זמן אמת. זה תהליך שעברנו החל מתחילת חודש אלול, אבל המפגש הזה גם עומד בפני עצמו, גם כסיום לתהליך הזה וגם כהתחלה והכנה לימים הנוראים ולחודש תשרי. אז בזמן אמת אני רק ככה אחבר את מי שלא הייתה איתנו שם או מי שהצטרפו היום. בעצם עברנו בשבועות האחרונים על 3 נקודות מבט שמאוד מאוד משמעותיות: התבוננות פנימה, הקשבה החוצה וביטוי עצמי, שאלה בעצם 3 מיקודים, 3 זוויות אפשר לומר, שמגיעות מעולם התקשורת המקרבת והמצפן שלמדנו אצל ארנינה קשטן, שאנחנו תלמידות שלה, חגית ואני, ואלה בעצם נקודות מבט שמזמינות אותנו לתשומת לב איפה אנחנו נמצאות ונמצאים בכל רגע. האם אנחנו מתבוננים פנימה, וזה גם אפשר לעבור חיים שלמים בלי להתבונן פנימה, בלי לשים את המיקוד הזה. התבוננות פנימה, הקשבה החוצה למי שמולי, לסביבה, וביטוי עצמי. כאשר אני שמה לב שיש 3 התייחסויות שונות, זה מאפשר לי גם לשים לב בכל רגע איפה אני נמצאת ולבחור יותר טוב מה אני רוצה לעשות, או מה אני רוצה לומר או לחשוב, איפה אני רוצה להיות בתודעה. יכול להיות שזה קצת חדש ואולי לא ברור למי ששומעת את זה בפעם הראשונה. אני מוצאת שזה מביא לא פחות ממפתח חשוב מאוד לחיים במודעות בעולם הזה, בשונה מלחיות על אוטומטים של אמירה, תגובה וכן הלאה. יש לנו 3 אפשרויות, והמעבר ביניהם הוא לא חייב להיות כזה פורמלי, זה כמעבר מאוד מהיר הרבה פעמים, אבל אני שמה לב מה קורה בתוכי, מה קורה אצל האחר, הדברים הם במודעות. אז באתגר הזה לקחנו את 3 הזוויות הללו, ויצקנו לתוכן, שזאת בעצם רק מסגרת, את הנושא של התחלה,
חדשה, סיום של שנה, סיום בכלל, התחלה בכלל, ומעבר, מה קורה לי במעבר באופן כללי ובמעבר לשנה חדשה, הן כשאני מתבוננת פנימה, הן כשאני מתבוננת החוצה בהקשבה לאחרים, והן כשאני מתבטאת מה אני אומרת, איך אני אומרת, תשומת לב לדברים הללו. אז הייתי שמחה לשמוע איפה זה פגש אתכם, בין אם זה בפעם הראשונה שאתם שומעים את זה, או בין אם פעם הראשונה שאתם שומעים את זה באופן הזה, ובין אם הייתם איתי כאן בזמן אמת לאורך האתגר, האם זה נגע בכם, האם ואיפה זה רלוונטי לחייכם, או שום דבר מזה, הכל מתקבל, וזו גם הזדמנות לומר שאני אשמח שהמפגש הזה שיארך כשעה פלוס מינוס, יהיה אינטראקטיבי כזה, שיחה ולא הרצאה, אני לא באתי להרצות, באתי ליצור משהו ביחד, עם איזה שהן מחשבות, כמה נקודות שהכנתי לי, אז נתחיל באיפה זה פוגש אתכם, הזוויות הללו. אין נכון, לא נכון. שירה, את יכולה לחזור שוב על ה3 דקות קודים? כן, הקודקודים, התבוננות פנימה, מה קורה בתוכי, בפנים, תחושות, רגשות, מחשבות, הקשבה החוצה למה שקורה בחוץ, למה שנמצא מולי, מי שמולי, וביטוי עצמי, איך אני מוציאה מבפנים משהו החוצה למי שמולי. איך אני מביאה את עצמי, את מה שקורה בפנים, החוצה. אני יכולה לתת דוגמה שקרתה לי אתמול, במקרה. פרסמתי את הערב הזה בכל הקבוצות שרק יכולתי, כולל באיזושהי קבוצה שהיא קצת פחות פעילה בשנים האחרונות, קבוצה שהיא הוקמה על רקע מפגשים של זוגיים כאלה, שהיא כבר בשנים האחרונות לא פעילה, ואני מדי פעם שולחת לשם דברים שנראים לי רלוונטיים, ואיך שאני מסיימת לשלוח את ההודעה, כמה דקות אחרי כן אני מקבלת הקלטה ממישהו, נקרא לו שם בדוי נדב, היי שירה, אנחנו לא מכירים, או כנראה לא מכירים, אני בדעה שצריך לשנות את שם הקבוצה לשירה לב ציון פרסומים. אני לא יודע מה המטרה שלה כרגע, אבל כרגע היחידה שמפרסמת שם משהו כזה זו את. אין לו שום קשר למטרה המקורית של הקבוצה הזאת. חשיבה מעניינת, שנה טובה. באותו רגע אני כזה, מרגישה שקיבלתי כזה חץ ללב. וואי וואי וואי, איזו קטילה. ישר כזה באתי, איזה חצוף שיצא מהקבוצה, מה הוא מתחיל להטיף לי מוסר, מה הוא חושב לעצמו, ישר פרימיטיבי, לא יודע, יכול להשתיק ארכיון, כאילו מה, מי זה? ישר נכנסתי לפרופיל, הוא כזה וכזה, ברור שלי, אוקיי? ישר שם, ואז תפסתי את עצמי ואמרתי, שירה, תרגעי, תעשי מה שלמדת אצל ארנינה, תנשמי, דקה תנשמי. נשמתי ושמתי לב, הייתי בהתבוננות למה שקורה בתוכי. שמתי לב שיש בי זעם, שיש בי פגיעה, שנפגעתי, שהוא דיבר בצורה שפגעה בי, שכאבה לי, וגם שמתי לב למחשבות שיש לי, יואו, נכון, איזה מפגרת אני, מה אני עושה דבר כזה, אני בעצמי חושבת על אנשים כאלה שעושים ככה, שהם ככה וככה, והתחלתי להיות בהתבוננות כלפי מה שקורה בתוכי, בלי להיסחף לזה כמו מין עין פנימית שמסתכלת על מה שקורה לי, ויכולתי להבחין, אלה מחשבות, אלה רגשות, ואז זה תחושה של קיבוץ, של כזה, ואחרי כן החלטתי שוואלה, בוא ניקח את זה לאיזשהו תרגול. אחרי שנתתי לעצמי את ההפרדה הזאת, יכולתי לגשת למקום של התבוננות סקרנית של מה נמצא שם אצלו, שהביא אותו להקליט לי את ההודעה הזאת. אז הייתי יותר פנויה לשמוע, והתחלתי לחשוב ולנסח לו איזושהי תגובה ממקום אחר מהמקום הקודם שהיה כללות ונאצות וציניות ורעילות רעל באותה מטבע שהוא שלח לי. אז אמרתי לו, היי נדב, נעים להכיר, שמעתי את מה שאמרת ותפסתי מזאת איזושהי ביקורת, אאוץ',
ובכל זאת אני מנחשת שיש שם משהו אמיתי שחשוב לך, שבגללו הקדשת זמן להקליט לי הודעה. הייתי שמחה לנסות לשמוע את זה מבעד לאופן שבו זה נאמר. האם מה שהפריע לך הוא שפרסומים כאלה בקבוצה מרגישים לך כמו כפייה של מידע שלא רלוונטי עבורך, ושלא נעים לך לקבל? נתתי לעצמי צל"ש שהצלחתי להושיט יד. והוא ענה בהקלטה, אני חושבת שהקבוצה הזאת צריכה להיסגר, והיא לא נפתחה בשביל הפרסומות שלך, וכן, יש פה ביקורת, לא הסתרתי, וככל שתמשיכי, עמדתי הבוקר כבר לשנות את שם הקבוצה לפרסומות שלך, וחשבתי שזה עשוי לפגוע בך. אז אמרתי, נדבר איתך קצת לפני זה, נאיר את עינייך באלף ובעין. וכאן שוב שמתי לב למה שאני אומרת לעצמי, של וואי, הוא באותו מקום, הוא אפילו לא אכפת לו שאני במקום אחר, שאני מנסה לקיים איתו דיאלוג, אפילו שהוא ככה נעץ בי סכין בחוויה שלי. והחלטתי שגם לי בא להתבטא, שישמע גם אותי. כן, הייתי בהחלטה מודעת שאני חשוב לי גם להביא את עצמי. ואז כתבתי לו, תודה שבחרת לי לשלוח את ההודעה בפרטי. כששלחתי את הפרסומים הללו, חשבתי אולי יש פה אנשים שזה יעניין אותם, לא התכוונתי להעמיס או לכבוש את הקבוצה, ובסוף לכל אחד מאיתנו יש גם חופש לבחור, להשתיק, לשים בארכיון, ופשוט לצאת כדי להתעצבן פחות. מעבר לזה הוא כבר לא המשיך עם הדיאלוג הזה, ואני יצאתי שמחה, סך הכל מרוצה, כי זו הייתה בעצם, כן, אני מדגימה לכם, מה אפשר לקבל בהבחנה הזאת בין שלושת הכיוונים, התבוננות פנימה, הקשבה החוצה וביטוי עצמי. כי כמו שאתם רואים, ברגע שאנחנו נכנעים לאוטומטים, אנחנו פועלים באיזשהו אופן, והרבה פעמים אנחנו גם מתחרטים. וכאן עשיתי עצירה, הסתכלתי פנימה, הייתי פנויה ובבחירה להקשיב החוצה, וגם לבטא את עצמי, בגלל שככה הייתי מעוניין, יכולתי גם להמשיך את ההקשבה עד אינסוף, ולא לבטא את עצמי, אבל יש פה גם בחירה איפה אני רוצה להיות. מדבר אליכם? מדגים משהו? רוצים לשתף משהו, איפה זה נוגע בכם? אם נוגע בכם, משהו דומה, אחר? כן, אהבתי שניחשת בתוכך מה אולי יכול להיות שעובר אליו, ואז הוצאת את זה החוצה עם סימן שאלה. לא אמרת לו, אתה בטח מרגיש דה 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 דה, דה", אלא אמרת, זה נשמע, לא זוכרת בדיוק איך אמרת את זה, אבל היה שם סימן שאלה בסוף, כאילו יכול להיות שזה ככה וככה בשבילך, ואז הוא המשיך בביטוי העצמי, שזה הגיוני. אמ, אז כן, אז התחברתי לזה שעשית את האמפתיה בתוכך אליו, ואז הוצאת אותה החוצה. ואני אגיד לך את האמת, תודה, היה לי מאוד קשה, כי לא הייתי ממש נקייה, הייתי קצת טעונה עדיין על העניין, אמרתי וואי אולי אני אדבר עם חגית והיא תעזור לי ככה באמפתיה כלפיו והיא גם תהיה אמפתית אליי, ואמרתי לא היא עסוקה וזה אני לא אפריע לה, ואז מצאתי את ידידי הצ'אט GPT, כתבתי לו את כל הסיפור וכתבתי לו מה אני מנסה לעשות ומה אתה יודע הרי מה זה תקשורת מקרבת כי אני כבר בדיאלוג ארוך שנים איתו, לא שנים וביקשתי שיעזור לי לחשוב על צרכים, אז הוא נתן לי כזאת מפה יפה, ומתוך זה איתרתי באמת את הצרכים שנראים לי רלוונטיים במקרה הזה, והרגשתי שאני לא לבד. אז אפילו נעזרתי בטכנולוגיה הקיימת, מומלץ מאוד, אבל כן כדאי לדעת איך לעשות את השימוש, ככה שזה עדיין יהיה הקול האותנטי שלנו, אלא סוג של חבר כשאין חבר אנושי זמין. אז אני רוצה עכשיו לעבור מכאן לנושא של הימים הנוראים, הימים האלה שאנחנו נמצאים בפתחם, כן, אנחנו עושים איזשהו מעבר. שירה, יש משהו בצ'אט בשבילך, איזה מתנה. תודה. בואו נקרא. אהבתי את היכולת שלך לעצור, לעשות את ההפרדה, או להגיד ממקום שרואה גם את עצמך וגם אותו. תודה, תודה, תודה. זה בדיוק הסיפור. זה בדיוק הסיפור, וזה באמת חגיגה ממש גדולה כשזה מתאפשר. זה מתאפשר רק כאשר מאמנים את שריר המודעות, כי בשוטף וברגיל אנחנו פשוט זורמים, ואחר כך רק חושבים מה עשיתי וזה, ולעצור ולחשוב, ורגע, לא להגיב כמו שהיינו מגיבים, או כמו לפי האינסטינקטים, זה הדבר מבחינתי העצום והמיוחד והגדולה, והמקום שאפשר בו להתפתח ולהגיע למקומות של וואו, של ריפוי, לא פחות, של ריפוי יחסים, של
you name it, כאילו, זה הדבר. אז אם משהו מזה עבר, דייני. ועכשיו קצת אקסטרה, על הימים הנוראים. כשאתם חושבים על חודש תשרי, על תחילת השנה, על הימים הנוראים, על ראש השנה, יום כיפור, יום הדין, איפה אתם? מה זה עושה לכם? ואני יודעת שיש פה נשים ואנשים מרקעים שונים, אז אני מתארת לעצמי שאת כל אחד זה פוגש במקום אחר, אבל בואו תנסו רגע, הימים הנוראים. מה, מה עולה לכם? אפשר לדבר, לפתוח מיקרופונים, אתם רואים, זה לא נורא בכלל, תרגישו חופשיות. כן, ענבל, לא צריך יד אלקטרונית, פשוט, הגזמת, אחרי שארנינה ימנע אותנו להרים יד אלקטרונית? זהו לגמרי. את עושה לי אילפה, אנפרינג אילפה, כאן. הייתי אומרת. אמ, האמת שכשאני שומעת את המילים הימים הנוראים, ככה זה, יש בזה משהו שהוא נשמע לי קצת מעולם ההפחדות, של רק ככה, רק חייבים בעשרת ימי תשובה, מה זה תפילה, צדקה ועוד משהו, ישנו את רוע הגזרה, כזה הכל נורא, נורא מעולם ההפחדה. וגם האמת עם השנים וכמה שאני יותר לומדת תקשורת מקרבת, זה פחות מדבר אליי התקופה הזאת, מהבחינה הזאת של, כמו שמה שאת אומרת, בעצם כשאני נמצאת בתוך העולם הזה של תקשורת מקרבת, הרפלקציה היא תמידית, היא כמה פעמים ביום, השיחות בדיעבד, ההתעסקות בזה, שכאילו כבר לפני, לא יודעת, 5 שנים כזה, אמרתי לעצמי, יום כיפור כבר לא מרגיש כזה מיוחד, כי זה לא כזה בקטע טוב דווקא, שזה לא פתאום יום אחד בשנה אני לוקחת על, אוי, אולי אני שמה לב למערכות יחסים ועושה כוונות לשנה החדשה, אלא זה כזה כבר יותר בתוך החיים, וזה יותר משמעותי. אז אני בעצם מנסה לי, אני אוהבת את העניין של ההתחדשות ושל האפשרויות החדשות שבאות כשמחליטים שמשהו מתחיל מחדש, אבל מצד שני יש בזה גם איזושהי מין רנדומליות כזאת של, לא יודעת, בעצם כל נשימה היא התחלה מחדש. וואו, איזה משפט, כל נשימה היא התחלה מחדש, די. תודה, ענבל, היה שווה לי זה הרבה לא זמן משהו רק בשביל מקורי זה. שלי, אבל בטח מלא אנשים חשבו על זה באותו עוד זמן פעם, גם. כל נשימה, אני רוצה לכתוב פה, כל נשימה, כן, היא התחלה חדשה. כל נשימה בעצם יש לנו את היכולת, זה בנשימה היא איזושהי מרווח, נכון? העצירה הזאת שארנינה מדברת עליה, ה- העצירה הזאת שנותנת לנו את החזרה האולטימטיבית לבחירה, למודעות שיכולה לאפשר בחירה. הייצור של המרווח הזה הוא כאן איתנו בגוף, כי כשנושמים אז יש ממש רווח פיזיולוגי בין סוף השאיפה לתחילת הנשיפה, ולפני תחילת הנשיפה. זה מחזור שיש בו 2 פעימות של עצירה. יש פעימה, עצירה, פעימה, עצירה. וזה פשוט ככה זה. כך עמוק מה שאת אומרת. אה, תודה, זה זה מזכיר לי כן, כל שרציתי הזמן. גם להתחיל מאיזה תרגיל נשימה ופשוט שכחתי. הנה עוד מישהי אומרת, מי רוצה לקרוא? כי אני לא תמיד עוקבת. תרוממות רוח. מילי, את רוצה לקרוא? כן, רגע. מצד אחד, ימים של התרוממות רוח ושל תפילות, יחד עם התבוננות על מי הייתי, מה עשיתי ולאן אני שואפת, ומצד שני, תחושת חיסרון גדול בגלל מי שאינו איתנו. וואו, וואו. תקשיבו, אתן הורגות אותי. תוסיפו באמת גם את הרובד הזה. וואו. תודה, שלומית. וואו. כן, אני גם רציתי בהקשר הזה להגיד שהכבדות הזאת שתמיד אני מרגישה בימים הנוראים, השנה ובשנתיים האחרונות היא מועצמת כל כך, ואני כאילו השנה אני מרגישה שאני דוחה את זה. פשוט כשאני רואה כל מיני, בוואטסאפ עוברות תמונות של מעמד הסליחות ההמוני בכותל,
ואיזו התרוממות, ואני, שואלת, איזו התרוממות? כן, איזה התרוממות, לא, אני מה? מרגישה שנמאס לי לבקש סליחה. מה? אולי צריך לבקש מאיתנו סליחה? כמה אפשר לדפוק על החזה, וחטאנו אבינו אחרי שנתיים כאלה? אני מרגישה שזה פשוט משהו פה, זה מעורר בי שאלות מאוד מאוד קשות, זה עושה לי לא טוב. אני כל כך לא מתחברת לאימת הדין, מה אפשר עוד לדון? מה אפשר עוד לדון? עכשיו, כאילו, כמה אנחנו יכולים לעמוד למשפט? זאת ההרגשה שלי. אז אם אנחנו הולכים יותר לכיוון של תשובה ורפלקציות, אז אני קצת יותר מתחברת, אבל הימים הנוראים, זה כבר לא, גדול עליי. יש פה, אפרופו, שמעתם איזשהו, טוב, יכול להיות מה? שנאלץ לרדת למקלט אזעקה? מעט, אוקיי. אז אם נצטרך, אז נעצור, נו, החיים. בתקווה שלא נצטרך, אוף. ענבל, סליחה שאנחנו מפריעים לך בקנדה עם מפרים את שלוותך. זהו, אני לא הבנתי איך אתם באור, את כל כך מוארת שם. אורנה, את רוצה גם להוסיף משהו? מה? לא, אני אמרתי לאורנה, את מוזמנת גם לשתף אם בא לך. כן, אני מקשיבה כרגע, אני לא מתביישת לשתף, אוקיי. אבל אני אחרי יום ארוך, אז אני כאילו, יותר אני לי לא בהקשבה יכולות, ופחות אני צריכה לעצור כזה ופשוט יותר לספוג בשלב הזה. בכיף, אין בעיה, ואולי מישהי מהמוסתרות פה גם רוצה, תרגישו חופשיות, פשוט להצטרף, כי באמת, רק לסמן שאורנה הדגימה חיבור עצמי כאן. תודה, נכון, פספסתי, תודה, אורנה, אכן כן, זה חיבור עצמי, שאיפה אני ומה טוב לי ומה מתאים לי, זה, כן, תודה. כמו שמישהי עוד כותבת, שלומית, ממש מבינה אותך, מרגישה את הכאב שלך, את התסכול. אני אוהבת לכתוב וידוי חיובי שבו אני שמה דגש על דברים חיוביים שעשיתי. יפה, יש באמת גם נוסח שנמצא אצלי במחזור על, כן, על וידוי החיובי. אהבנו, בטחנו וכולי, כל מיני כזה. אני אשלח אחר כך למי שרוצה. בכלל, טקסטים אלטרנטיביים מאוד, אני אוספת גם טקסט אלטרנטיבי לבידוי, אז וואו, תודה על כל השיתופים שלכם. אני באמת שמתי לב שיותר ויותר קשה לי עם הדימויים הרווחים המסורתיים של היום הזה, של הימים הללו, יום המלאכת הקדוש ברוך הוא בעולם, ויום הדין, והדימויים של האלוהים כשופט, וכבני מרום, עוברים תחת זה שבטו, וכל הדימויים בקיצור שהם מפחידים, ונועדו לייצר איזושהי תפאורה מלחיצה. טוב, יש לנו עכשיו משהו, קול חזקה. שמלחיץ, אמיתי, אז להתראות בינתיים, אם נצליח לחזור נחזור, ואם לא, להשתמע, ושנה טובה. שירה, את יכולה להשאיר פתוח אם את רוצה, אני אעשה כן, אני בייביסיטר. עושה עצירה של ההקלטה. ביי יוש, stay safe. עצרתי את ההקלטה? זמן עוד יש לכם. אז אני תכננתי את זה כזה עד 9, אז אולי נשאר קצת יותר, תרגישו חופשי כאילו לבטא את עצמכם לגבי האילוצים שיש לכם בזמן הזה. אז תכננתי כזה לדבר על מה אפשר לעשות עם זה, ואיך אפשר להתבונן על זה אחרת. אני לא יודעת, איריס ושלומית, כמה אתן מכירות תקשורת מקרבת, כי רציתי להציג את התיאוריה הזאת כדי להציע איזושהי חלופה לאימה וההפחדה של הימים הנוראים כפי שהם היום. אז תמקמו אותי עד כמה אתן מכירות, וכדי שאני אדע כמה להסביר. אני מכירה,
אבל תמיד טוב לשמוע מעוד מישהו, כי כל אחד מביא את הזווית האישית שלו ואת עצמו לתוך החומר נכון. שהוא מלמד. אוקיי. ואיריס גם תלמידה של ארנינה. וואו, אוקיי, אנחנו פה עם מלומדות. וסחטיין למי ששרדה את ההתקפה. אוקיי, אז אני אגיד שבעצם תקשורת מקרבת זה איזושהי דרך להשתית מערכות יחסים על חמלה ועל מענה על הצרכים של כולם, בגדול. זה גם תיאוריה פילוסופית וזה גם דרך טכנית, לעזור לאנשים לתקשר באופן שיוצר יותר שיתופי פעולה וחמלה. ונניח נסתכל על הדרך הרגילה שאנחנו מכירים. הדרך הרגילה היא שהדרך להגיע לשינוי, לייצר משהו בעולם, היא באמצעות הפעלת כוח נגד מישהו או משהו, ותקשורת תודעה, וזה בעצם מיוצג על ידי חיית טרף בשם טן, שהיא חיית טרף שטורפת בלילה, והיא, יש לה כל מיני מאפיינים, מייללת וכו', היא מסמלת את התקשורת האלימה, התקשורת בעצם הנפוצה, שפת השיפוטים, האשמה, הבסדר לא בסדר, צדיק ורשע, אשמנו בגדנו, כן, שצריך ליישר אותנו, ואנחנו צריכים להיות באופן מסוים, ואם לא, אז עונשים ופרסים. לבין הדרך האחרת, האי הפעלה של כוח, אולי כוח עם, לא כוח נגד, שזה המשאב, האנרגיה, נקרא לזה לפעול כדי להזיז דברים, לשנות, היא אנרגיה של חמלה, כן, נדמיין מים, טיפות של מים שממוססות את הסלע. והייחודיות של הדרך הזאת היא האמונה שמה שיכול לפעול הוא דווקא אהבה. אפשר ככה לראות את החלוקה של תשובה מיראה לעומת תשובה מאהבה, ומה שמייצג את השיח הזה, את התודעה הזאת, זה הג'ירפה החיה שהיא צמחונית, עם צוואר גבוה, עם לב ענק, אומרים שהחיה עם הלב הכי גדול. לא נכון, אוקיי, בסדר, אז אגדה. המאפיין הבולט שלה זה... אחד הגדולים, אחד הגדולים. פשוט בינה לבין הפיל זה די... אוקיי, אבל צוואר גבוה זה ברור, It's good נכון? יש לה enough. צוואר גבוה, היא מסתכלת מעבר, היא רואה ככה מעבר לדברים, מעבר לסיטואציה, מעבר למה שכולם, כל האחרים רואים. וזה בא לסמל את הראייה לפנים, לעומק של דברים. מה שנקרא הצרכים והרגשות שמתחת לאסטרטגיה, מתחת לדרך פעולה, לאמירה, להתנהגות. ובמה הדרך הזאת של הג'ירפה או של התקשורת הלא אלימה המקרבת היא בעצם לא מפעילה כוח, מכיוון שההסתכלות היא לא על מה שאני רואה, על ההתנהגות שיכולה להיות מאוד לא נעימה, אם מישהו חותך אותי בכביש, או הבת שלי טורקת לי את הטלפון, או כל מיני כאלה, אלא התבוננות יותר עמוקה למה שנמצא מתחת. זה מצריך יכולת השעיה וסבלנות והתבוננות, גם פנימה, עצירה, ובחינה של מה שנמצא עמוק מתוך הבנה שמתחת לכל צרכה יש צורך. זה משפט שטבעה ארנינה קשטן, המורה שלנו למצפן, ואחת המורות המובילות והראשונות בארץ לתקשורת מקרבת. מאחורי כל צרכה נמצא צורך, כלומר כל מה שקורה בעולם הם בעצם תוצרים או בבואות של כוחות עמוקים יותר שהם הצרכים, מה שמניע אותנו לפעולה. אני עושה פה את הוובינר הזה, כי יש לי צורך בהכנה לימים נוראים, בשותפות, במשמעות, בפרסום שיביא לי אולי לקוחות, ואז יהיה לי פרנסה. יש פה הרבה צרכים, אוקיי? מכל מיני רבדים. ולמעשה כל אסטרטגיה, כל דרך, כל פעולה באה לענות על הרבה צרכים, והתקשורת מקרבת היא בעניין של להיכנס פנימה ולהסתכל מה נמצא מתחת מעבר ללב, מתוך גם מטרה להתחבר למקורות הפנימיים שלנו, ללב החומל, כי בתוכנו יש את אני קוראת לזה נשמת אלוהים, שזה או צלם אלוהים, שזה הלב החומל, שככל שאנחנו נתרגל ונלך בדרך הזאת, נצליח להתחבר לנפש פנימה. וכאן אני גם רואה את
את התפקיד של הימים הללו, ימי הדין, ימי הרחמים. אני רואה בימים הנוראים את המילה נורא מלשון יראה, אבל בשונה ממה שרגילים לומר או להבין, יראה של פחד, של נורא, איום ונורא, נוראות במובן של הוד, של רוממות, של קדושה, שאין בה בהכרח פחד או הפחדה, אלא מין משהו כזה קדוש ומרומם, שמאפשר לנו כן איזשהו setting ביום הזה, לעשות משהו ביחד כולנו. מה אנחנו נעשה? זה תלוי בנו. אבל הימים הללו בעצם נותנים לנו מסגרת, setting, כן, הצום והבית כנסת והתפילה והלבוש בלבן והדממה שנמצאת בחוץ, מאפשרת לנו, היא בעצם מאפשרת לנו, וזה setting כמו שאמרתי, לעזור לנו, זה כלי, זו דרך לעזור לנו להתבונן פנימה, להיכנס פנימה, להתקרב למי שאנחנו באמת, למי שהיינו רוצים להיות, ושוב, לא מתוך אמצעים של אשמה וענישה והפחדה. השפה הרווחת גם בעולם וגם בבית הכנסת, כי שוב, הטקסטים הללו לא נכתבו על חלל ריק, הם נכתבו מתוך תרבות של זה מה שמניע אנשים לפעולה, אבל בעומק ברור לי שלא זאת הכוונה, בעומק ברור לי שהשם רחום וחנון, ושהיום הזה הוא יום של חמלה. ואיך אני יודעת את זה? כי יש את הטקסט, אחד הטקסטים המאוד בולטים ביום הזה, של י"ג המידות, שחוזרים עליו שוב ושוב ושוב. שמה זה י"ג המידות? השם השם, אל רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת. אז כן, החנון והרחום ורב חסד, אם הוא כזה, אז גם אנחנו כאלה. נכון? או אני באמת ליקטתי לי פה כל מיני טקסטים שמדברים על השפיטה ועל הפחד ועל היראה ועל המוות שמצפה לנו אם חס וחלילה נהיה בספר הלא נכון, לעומת טקסטים אחרים שהם מעטים יותר, אבל מבחינתי הם אלה שעבורי מהווים את העיקר של היום הזה. אני עוצרת כאן כי אני שמה לב שדיברתי הרבה, אני אשמח לשמוע איפה זה פוגש אתכם. סליחה, אני מזדהה לגמרי עם מה שאמרת. כן, את גם חווה קושי עם השפה והציורים אני השיפוטיים. לא, הטקסטים, אני לא חווה אותם כטקסטים קשים. אוקיי, איך כן? אני סקרני לשמוע. אני רואה אותם מנקודת מבט של, באמת של 13 המידות, של הקל רחום וחנון, שגם בדברים שנראים לנו קשים, ויש דברים קשים שקורים, הם לא באים ממקום של רוע. נגיד כך, אין רע לא יורד מלמעלה, קושי כן, אבל אני מאמינה שמאחורי הקושי אין רוע, וזה ממש משנה את ההסתכלות על הקושי. אני באף שלב לא דיברתי על רוע, דיברתי על כוח, הפחדה, אז האנשה. מה תלוי באיזה עיניים את קוראת את הטקסט. באיזה עיניים את קוראת? בעיניים של... בעיניים טובות, נקרא לזה, בג'ירף, בג'ירפית, כג'ירפה. שימי לב, לא המילה טוב כן, ורע, לא את משתמשת בהם, ודווקא הג'ירפה והטן הם ממש לא בעניין של טוב ורע, הם בעניין של כוח עם וכוח על, צרכים אז שונים, אבל אין טוב ורע. לא, הטן הוא יותר ביקורתי. אני מסתכלת דווקא בעיניים של ג'ירף, שהוא בא מהמקום של הלב הרחב, אוקיי, את מתכוונת שמתחבר שעל הטוב, כאילו להסתכל על מה שנמצא מתחת. כן. כן, אוקיי, אז תודה. הקבלה של הטקסטים האלה כטקסטים מפחידים, אני חושבת שהיא מאוד מקשה על החיים, היא עוצרת, היא לא מאפשרת התבוננות פנימה אפילו, כי בעצם בדיוק, כשאדם היא מקבל טקסטים מלחיצה. כאלה, היא מלחיצה מאוד. וככה, את יודעת, ככה מכניסים לנו עוד מהגן.
תלוי למי הספר של מקשיבים. הצדיקים, הספר של הרשעים, הספר של הבינוניים, הפתי של אלוהים, כאילו שהוא שופט שצריך לחרוץ את דיננו, ויש את ספר, כל הדימויים, וכבקרת רועה עור, ואנחנו צריכים לצאת בצד הטוב של הסטטיסטיקה האחרת, מי יודע מה יקרה לנו השנה, ובראש השנה יפקדון וצום צום, מי יחיה ומי בחיל ימות, כאילו ורעדה. הכל. חיל ורעדה יאחזון, מה יותר מפחיד לגמרי. מזה? חיל ורעדה בדיוק. לגמרי. תודה. כן. הנה. אם כעבדים עינינו לך תלויות עד שתחננו ותוציא לאור משפטנו קדוש, אנחנו כאילו באים כעבדים, כמסכנים, כקטנטנים, רק שחס וחלילה לא נצא בצד הרע. וגם כל העולם כולו חל מפניך, ובריות בראשית חרדו ממך, בהגלותך, במלכנו על הר סיני וכולי, משמיעים את עוד קולך ודרבה מלהבות אש בקולות וברקים. כן, אמת כי אתה הוא דיין, הוא מוכיח ויודע ועד וכותב וחותם וסופר ומונה וחיל ורעדה יאחזון, וכל באי עולם יבואו לפניך כבני ברון. זה לא מה שהייתי רוצה להרגיש, ולכן אני בוחרת את הטקסטים האחרים. אני אתן לכם כמה. קודם כל, הפיוט המקסים אחות קטנה, שאף פעם לא שמעתי אותו בבית כנסת, אולי צריך להגיע מוקדם יותר, אבל איזה יפה זה שאנחנו כמו אחות, אישה, אחות קטנה, תפילותיה, אורחה ועונה, תהילותיה, אל נא, רפא נא למחלותיה, אלוהים כרופא, כמרפא. ואחד הבתים, ראה את צונך, זאת אומרת, השם כרועה צון, שמרחם גם על כבני כל... מרון. מה? כבני מרון, כמו כבני כבשים. מרון, אבל שהוא פוקד אותנו ומסמן. כן, סלקציה, מי יחיה ומי ימות, מי לשחיטה ומי לחיים. פחות, ככה אני רואה את זה. אז בהמשך של אחות קטנה, לחפוץ, זמירה שבת וחשקה תגביר, לחפוץ קרבת דודה תעביר. קרבת דודה, היחס של דוד ורעיה, של כן, בני זוג, מלב דאבת נפשה תסיר לבקש אהבת כלולותיה, תכלה שנה וקללותיה. אלה טקסטים שבא לי יותר, שאני מתחברת אליהם, או פסוקי הזיכרונות. אתה זוכר מעשה עולם, הוא פוקד כל יצורי קדם, לפניך נגלו כל תעלומות והמון נסתרות שמבראשית, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך. זאת אומרת, אתה זוכר אותנו, כי יש לך איזושהי מחויבות, איזושהי ברית, זכר כל יצור בא לפניך בא, אתה היוצר שלנו, כן? אתה היוצר שלנו, אז אתה מכיר אותנו, אז כן, תחזור למניואר, לספר יצירה, איך שבראת אותנו ומה שאנחנו אמורים לתפקד, כן? גם את נוח באהבה זכרת ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, על כן זיכרונו בא לפניך וכולי וכולי, ויזכור את אלוקים את נוח, את החיה, את כל הבהמה, ויעבר אלוקים רוח על הארץ וישוקו המים. זאת אומרת, השם כזוכר הברית, שיש בינינו ברית, יחס של ברית. ואחר כך גם כתוב, יזכור לעולם בריתו, וינחם כרוב חסדיו. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, וזכרתי אני את בריתי אותך. כן, על כן המו מאי לא רחם הרחמנו. בזה אני רוצה להתעלות. ולעומת זאת, אוקיי, היום הרת עולם, היום זה היום שכאילו אלוהים הרע אותנו, וואו, זה בעצם נקבה, דימוי של נקבה שהולידה אותנו, שילדה אותנו, נתנה לנו חיים, כמו אימא, אבל באותו משפט, היום יעמיד במשפט, כל יצורי עולמים, כל יצורי עולם, ואז אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנו, כרחם אבל בנים, אם כעבדים, כאילו יש שני מסלולים, כמו בשדה תעופה, מסלול ירוק ומסלול השחור, האדום. אם כעבדים עינינו לך תלויות, עד שתכוננו ותציל לאור משפטנו כדול. זאת אומרת, יש פה שני מסלולים, ומי בוחר באיזה מסלול אנחנו נמצאים? אני חושבת שאנחנו, לא המעשים שלנו, יכול להיות שבטקסט הכוונה, שהמעשים שלנו הם יחליטו אם אנחנו זוכים להיות בנים, אהובים ושמרחמים עלינו, או עבדים שמתייחסים אלינו כחפצים וכאובייקטים שצריך לחרוץ את דיננו. אני חושבת שמה שיחרוץ את דיננו זה ההסתכלות שלנו. האם אנחנו מסתכלים על עצמנו כאובייקטים לשפיטה שאנחנו צריכים ואמורים וחייבים להיות א', ב' וג' ויש בסדר, לא בסדר, ואנחנו צריכים להשתדל יותר ועוד ועוד, וצריכים את האימה הזאת של יום הדין ושל שופט כל הארץ בשביל לחזור למוטב, או שאנחנו בוחרים במסלול אחר, במסלול של
לחזור למי שאנחנו רוצים להיות בדרך שהיא אפשרית לנו על כל מגבלותינו, כי מה אנוש כי תפקדנו, בן אדם כי תזכרנו, אם אני זוכרת נכון. זאת אומרת, אנחנו בני אנוש, אנחנו נועדנו לטעות, להיכשל, ליפול, אחרת היינו מלאכים, או מתים להבדיל. ולכן חלק מלהיות בן אדם זה כל פעם לסטות ולחזור, לסטות ולחזור, כן? ובלי יותר מדי הלקאה. ההלקאה לא תביא אותנו לשום מקום. אז אנחנו יודעת, מלקים נורא עצמנו, מעניין. אשמנו, בגדנו, משהו פה אבל לא מסתדר לי. אני מלכה על עצמי ואני אומרת, לא בא לי להלקות על עצמי ולהגיד אשמנו, בגדנו. אני אגיד כי זה הטקסט, כי אני ילדה טובה, אבל לא מדבר אליי באמת. כן, שלומי. נורא מעניין. הבאת את הפיוט של אחות קטנה? זה פיוט שאומרים אותו עדות המזרח, ואלה שמתפעלים, אשכנזים שמתפעלים בנוסח ספרד, שזה חסידים. ובאמת זה מבטא את שתי התפיסות של עבודת השם, אצל ספרדים העבודה היא מאוד מהמקום של הרגש, גם של החסידים, והאשכנזים הליטאים, עבודת השכל, וואי וואי וואי. ואז זה פשוט הבדל תהומי בין שתי האסכולות. נכון, ממש, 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 ממש. זאת אומרת, גם את אומרת ביהדות, בתפילות, במסורות, יש מסורת אחת יותר של נפש ונשמה ורקות ורגש, ואחת יותר של מעשים, מצוות, דקדוקים, הלכות, לגמרי. שכל, ברוך השם שכל, שהחסידות נולדה. אני רק כן. מזכירה שזה לא התייחסו אליה כזה בסבבה בהתחלה. היא הייתה אה, ממש סטייה. אה, אני לא בטוחה, פשוט העולם הליטאי השתלט אז, אבל הם היו קיימים תמיד. כן, אז כנראה שהם נתנו את הטון על נוסח התפילה, נראה לי, לא? העולם הליטאי כנראה, ומעניין מה היה קורה אם אנחנו, אם הנשים היו כותבות את הטקסטים, אה? איך זה נכון. היה נראה אחרת, כן, נכון? אז אני מזמינה אותנו להמציא טקסטים חילופיים, כן? בסגנון אחות קטנה. טקסטים נשיים שיש בהם יותר את הנושא של החמלה. ואני מאוד אהבתי תפילה שראיתי, שאני לא הכרתי אותה קודם, יכול להיות שהחזן אומר אותה בשקט לפני תקיעת שופר. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו, אלוקי אבותינו, אלוהי המשפט, אוקיי? שתקרא כל המסכים המבדילים בינך ובין עמך בית ישראל. וואו, כאילו שאנחנו, יש שם משהו שחוצץ בינינו, לבינו, או בינו לבין הנשמה שלנו, המהות הפנימית שלנו, הזהות האמיתית שלנו. ואז כתוב בסוף, ועמוד מכיסא הדין ושב על כיסא החסד והרחמים, למען ברית אברהם, יצחק ויעקב אבותינו, למען רחמך וחסדיך, כי רחום אתה, כי כתיב, כי אל רחום השם אלוקיך, לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. אז אני אומרת, אם הוא חנון, אף אתה תהיה חנון, ההגעה, הגישה לימים הללו בעיניי, היא קודם כל להפעיל את אותם מידות שאנחנו רוצים שהשם יפעיל כלפינו, כלפי עצמנו, כלפי סובבינו, אנחנו רוצים שיחמלו עלינו, בואו נחמול אנחנו, בראש ובראשונה על עצמנו, נשים לב מה אנחנו אומרות לעצמנו, איזה תפוקה, איזה עצלנית, איזה אגואיסטית, או וואו, כמה קשה לי לראות או לשמוע כך וכך וכך, כמה אני זקוקה כן, לראות את עצמנו באנושיות, שזה ככה כל התקשורת המקרבת על רגל אחת, התחברות למקורות החמלה שלנו ולמה שנמצא מתחת, לשיפוטים, למילים הקשות והכואבות, להלקאות הללו. אז זהו כזה בגדול ככה לקבץ את זה לאיזושהי מסגרת זמן מאוד מאוד קצרה. יש לי גם איזשהו שיר יפה לסיום, אבל אני אשמח לשמוע ככה עוד רגע, עוד מילה, עוד תפילה. אמת כי אתה הוא יוצרם, זה בנתני תוקף, שזו תפילה קצת קשה, כן? מי יעברון, כמה יעברון, מי יחיה, מי ימות, כזה נורא מלחיץ, שכולם כזה דומעים ומפחדים וחושבים על מי היה איתנו שנה שעברה שכבר איננו, ומי לא יהיה. ממש ככה שירה, ממש, ואז ישר מתנגן לי השיר של ליאונרד כהן, שהוא עוד יותר, מה זה השיר כבר עם שלו? איזה? מנגינה אחרת, הוא הוא by by fire. fire, וואי, וואי. שזה קלאסי בתור טקסט משלים שמקריאים אז לי בא להלחין את הפסוקים הללו מתוך נתני תוקף. אני אבקש מרפי אישי שהוא מלחין לעשות עם זה משהו אולי. אמת כי אתה הוא יוצרם, ואתה יודע יצרם כי הם בשר ודם.
אדם יסודו מעפר וסופו לעפר, בנפשו יביא לחמו, משול כחרס הנשבר, כחציר יבש. ביי אורנה, תודה. תודה שהיית איתנו. כצל עובר וכענן קלה, כרוח נושבת, כאבק פורח וכחלום יעוף. במילים אחרות, מה אנחנו כבר מצפים? טוב, זה גם לא בדיוק מעודד. בוא נאמר ככה, זה מקטין את הציפיות. אנחנו כאלה קטנים, אז בואו לא נפיל עלינו את כל העולם ומלואו, אוקיי? כן. אם אנחנו כאלה קטנים, אז בבקשה, לא, תנמיך ציפיות. וגם ננמיך מעצמנו ציפיות. אני כזאת קטנה, אז אני לא צריכה להיות מושלמת, ואני לא יכולה להיות מושלמת, וזה גם בניגוד לטבע שלי. כי אם הייתי מושלמת, לא הייתי בחיים, אוקיי? לא היית אנושית. לא הייתי אנושית, בדיוק, או שהייתי אנושית, אבל לא בחיים. מי שלא חי אז ומת, יכול להיות שהוא מושלם, לא יודעת. חלק מהחיים עלי אדמות זה ה-back and forth הזה של התנועה אבל הזאת, בהקשר שהיא הזה, החשובה. שירה, כן, האם בהבנה שלך, בתפיסה שלך, אלוהים זה משהו שהוא מושלם? כן, מבחינתי אלוהים זה האינסוף. היי, מי נעלמה? לא משנה. כן, אלוהים, את יכולה לקרוא לו אוקיי. אלוהים, את יכולה לקרוא לו השגחה, את יכולה לקרוא לו אינסוף, הבריאה, לא משנה, איזשהו משהו נשגב. וזה כן דבר חי? זה משהו שהוא גם חי וגם מושלם? כן, לגמרי, לגמרי. מעניין, כי זה כאילו היוצא מן הכלל למה שכאילו כרגע דיברנו. לא, פתאום דיברתי על חשבתי על העולם זה האנושי, בשונה אז את שמה מהאלוהים. את אלוהים כן, כאילו אלוהים ברא בעולמות את אחרים. האדם כיצור אנושי, אבל עם איזושהי זיקה אליו, עם איזשהו מקום, עם נשמה, עם איזושהי נקודת אור, שהאדם יכול, כן, פוטנציאל נקרא לזה, להתקדמות אינסופית. אבל מה שחשוב זה העבודה עצמה, לא היעד לאן הוא יגיע. כי לעולם לא נוכל להגיע להיות אלוהים, כי אנחנו לא אלוהים, כי אנחנו בני אדם. אבל מה שחשוב זה השיוף המתמיד הזה, להסיר את הקליפות מהלב, את עורלת הלב, עוד ועוד ועוד ועוד, בדרך שהיא טבעית, נכונה, נעימה, איכשהו, לפעמים אולי פחות נעימה, אבל שהיא אפשרית, שהיא לא משהו שמעל הטבע או נגד האנושיות שלנו. אוקיי, הבנתי את התפיסה הזאת. אז בואו ככה לקראת סיום נעשה איזשהו סבב קטן, לשמוע מה אתן לוקחות, איפה אתן עכשיו, מה חי בכם. לי זה חידד, זאת אומרת, לקחתי מפה משהו מאוד מאוד קטן, לקחתי המון, אני אומרת, אני אתחיל רק מהמשפט הזה, שבאמת לכוון את עצמי לחמלה ולא לקורבניות וגם לא לאשמה, זאת אומרת, חמלה שהיא קודם כל כלפי עצמי ואז גם החוצה, אז לא להאשים לא את עצמי ולא את הסביבה, זאת אומרת, כי אשמה וקורבניות הם בעצם שני צדדים של בדיוק אותו דבר. אז לא להיות במקום הזה. וזה מאתגר, זאת אומרת, כשיש כאב, איך עושים את זה? כאב בלי אשמה, בלי קורבניות, עם חמלה. תודה, זה באמת מסע, זה לא משהו שאפשרי ביום אחד, זה שריר של מאמנים אותו הרבה הרבה הרבה, וכל הזמן מנסים עוד ועוד ועוד, כי הכי טבעי כשיש כאב למצוא את מי שאחראי לו, מי שבגללו זה קרה ואז כזה, בדיוק. פחות כואב לכאורה. לכאורה, כן. תודה. אז תודה רבה. את מרשה לי לשאול אותך שאלה על התגובה שלך, על מה שאמרת עכשיו? אני אנסה, את יכולה לשאול בשמחה, אני מקווה שאני אצליח לענות. Okay. אין לי ממש כותרת לשאלה, אז אני פשוט אשאל את השאלה. אני תוהה, אם יש לך רעיון איזה צעד קטן חומל את יכולה כבר לקחת על עצמך כדי כזה להיות על השביל הזה של מה שאמרת עכשיו. וואו, תודה על זה. כן, כי זה נשמע טוב בסיסמאות.
איך אני עושה את זה? כאילו זה מין אמ, בקשה מאוד גדולה בעצמך, זה נשמע לי, ובקשות בתקשורת מקרבת, כמו שאת בטח, כאילו, אני מניחה, לא יודעת, כן. אולי את יודעת, כזה קצת קונקרטי, מסוים, בלשון חיוב, measurable. מהמם. וואו, אני טיפה אחשוב על זה. אני אני צריכה לחשוב על זה. יש לך רעיון? לא יודעת. אני אוהבת את הרעיון של ארנינה, של לשים יד על הלב, אמ, בתור התחלת החמלה, בתור הסיגנל לגוף שהחמלה מגיעה, כמו שאמרת, החמלה העצמית. בתפיסה שלי, החמלה העצמית זה הדבר הראשון כן. שמיטיב שיקרה, ולא על ללכת החוצה להבין את האחר, כי אז אני קצת מוותרת על עצמי אולי. אז מה ששירה אמרה, החיבור העצמי, הדבר הזה, הבסיס של הפירמידה. אז היד על הלב כזה, זה ממש בשבילי מסמן את החיבור לגוף. תירגעי שנייה, כאילו בקטע טוב של כזה, תרגיעי את המערכת. וואו, תודה רבה. זה ההצעה שלי. בשבילי מה מעולה. שעובד, אם בא לך לשמוע עוד כיוון, כן, כן. בתוספת כמובן, זה אמ, לעשות איזושהי התבוננות על מה שקרה ועל מה שחשבתי או מה שאני חושבת עכשיו, התבוננות, כן? איזה טקסטים רצים לי בראש, ולשים לב ולא לשפוט אותם, לא לשפוט מהמם. את השיפוט. נגיד, כן, אני עכשיו במצב של קורבנות, אשמה, זה מה שאני מסוגלת כעת. זה. איזה באסה, הלוואי והיה אחרת. אבל זה המצב כרגע. כאילו עצם להסתכל על ההפרדה זה כמו על הזאת. סרט. מה זה? כאילו להסתכל על זה כמו על סרט. זאת אומרת, זה מה שרץ אצלי עכשיו. בדיוק. ההפרדה הקטנה הזאת, הפרדת מפתח, שהיא באמת בת פוטנציאל להמון דברים. אז בא לי תודה להגיד רבה. שאני ממש שמחה שאמרת את זה, שירה, כי זה אפילו כזה, כאילו מרגיש לי, יש לי מחשבה שמה שאני אמרתי זה איזשהו צעד שהוא אפילו יותר קדימה ממך, ואפילו הייתי רוצה לנסות לקחת את זה עוד יותר אחורה, של, כי ברגע שנחטפים כזה, בחוויה שלי אין משאבים. אז אני חושבת כזה, מה המשאב הכי קטן שאני יכולה לנסות לזכור, ואולי כזה רק להגיד, איזה באסה שוב נפלתי. כזה רק, איזה באסה שזה קרה. כן, אף אחד לא אשם, אבל רק כאילו הכי קצר שאפשר למוח כדי לשדר איזשהו שינוי. איזה באסה. כן, פשוט איזה באסה. תודה, וואי, ממש תזכורת חשובה. אז עוד מישהי, שלומית, איריס, ויקימדיה ישראל, נעים להכיר. זה הזמן לגלות להוריד את המסך אם רוצות, לא חובה. פספסתי את השאלה, כי יצאתי, היה לי צריך להיות אה, במשהו, יצאתי על בשנייה האחרונה. השאלה היא ממש פשוטה. מה את לוקחת מהמפגש המעניין הזה, שקרו בו הרבה דברים? אז אזעקות מכל מיני אוקיי. כיוונים. האמת שלקחתי משהו ממש משמעותי. דיברת על 13 המידות, שהן כולן מקום של חמלה. ללכת עם המודעות לזה, ולקרוא את הטקסטים שהם יותר קשים לעיכול מתוך העיניים האלה, איך תהיה החוויה שלי עם הקריאה הזאת. תודה. לא רק הקריאה, איך תהיה התפילה מהמקום הזה. תודה. תודה לך. תודה שחזרת. איריס, היי. היי, חייבת להגיד שמה שאני לוקחת מזה שהייתי רוצה שאת תהיי הרבנית שלי. וואלה, תודה. אני מלא. ראייה כזאת אופטימית וחברית ופתוחה ופותחת, כל כך נעים. ממש תודה, וואי, זה גם הכמיהה שלי לרבנית כזאת, ברוח דומה, יש, צריך למצוא, אבל יש, ממש יש. נכון, מילי? כנראה שיש. אני מאמינה שיש.
יש עוד ועוד קולות מהסוג הזה, וגם גבריים, גם נשיים, יש. כן. מה מדבר עלייך במיוחד אבל בתוך זה, איריס? הרצון שלך שיהיה טוב, שכולם יאהבו את כולם, ושלא תהיה אלימות. אה, אני כל הזמן אומרת שבעצם כל התורה מבחינתי היא ואהבת לרעך כמוך, וזה מה נכון, שאני שמעתי אצלך. תודה. זה באמת מה שאני רואה בתורה וביהדות, וכן, ויש הרבה מסיחים שתופסים את הפוקוס, את הזרקור, ושלא לא בכוונה, תחילה, אני חושבת שזה פשוט שיבוש. אז תודה לכם. תודה רבה. אני רק רוצה לקרוא איזשהו שיר יפה ששמעתי השבוע, באירוע של 929, עוד פרויקט מאוד יפה שמטרתו לחבר את התנ"ך חזרה לכל רבדי העם והחברה. אז השיר נקרא מבוקש של אדמיאל קוסמן. אני גם מעתיק אותו. שירה, כן? שירה, את יכולה רק תסכימי להקריא לאט, בטח. שזה כזה, תודה שאת גם או מתעקשת. לאט או אולי פעמיים. או מאה אולי אחוז. שיר שיתוף מסך עם השיר, הנה זה שיר כל כך שכתבתי אותו, יפה. גם העתקתי אותו פה בצ'אט. את אוקיי. רוצה לקרוא אותו אולי, ענבל, בקולך האיטי והנינוח? אני פשוט, אני בפחד שתעזבו, אז אני רוצה להכניס כמה שיותר. זאת חוויית החיים שלי. אני נשארת איתך, אצלי צהריים, אני איתך. יאללה, תקראי, ענבל. אם בא לך. רגע, אבל את במיוט. אני נורא אוהבת להקריא, איך ידעת? רואים עלייך. מבוקש, אדמיאל קוסמן. מבוקש מקום שקט, עליו תונח הנפש לכמה רגעים בלבד. או, נפש באה להיות מונחת. מבוקש מקום שישמש מדרך לכף הרגל לכמה רגעים בלבד. מבוקש עציץ, עלה, גבעול, או שיח שלא יקום ויתקפל כשהיא תבוא, לכמה רגעים בלבד. מבוקש דיבור אחד נקי, נעים וחם, שישמש ספסל, מקלט למישהי, קרובה שלי, ילדה יונה, נפשי שלי, אשר יצאה מן התיבה לכמה רגעים, בשעות הבוקר, ולא מצאה מאז מנוח לרגלה. איזה יופי של קריאה. אז נאחל שלנפש שלנו, במיוחד בימים הללו, שתמצא מנוח, אם זה בבשורות טובות, אם זה באווירה המיוחדת של הימים הנוראים, בביחד שיש לנו, שהימים הללו מזמנים לנו, אם זה הביחד המשפחתי, הקהילתי, הלאומי, שנמצא לעצמנו מנוח, שנחפש מנוח, ושנזכה לרגעים כאלה של נפש שקטה, עם הרבה חמלה. אז תודה לכם. שירה, תודה תשלחי רבה. לנו את תודה נתוני רבה. תוקף נשלח את כל החומרים שיש. מעולה. תשלחי מלא פרסומות בקבוצה. רק פרסומות, מלא מלא מלא, ותצרפי את נדב לקבוצה. תודה לך. תודה. יש תודה סגירת רבה. מעגל, אפשר להזמין אותו, נכון? אפשר. נשמח. אני פותחת קבוצת פרסומות, ואני, אם אתה רוצה לבוא, אולי אתה מתעניין. יאללה, שבת שלום, שנה טובה. שבת שלום, תודה רבה. ממש, זה היה נפלא. תודה. תודה, נעים להכיר את כולם. כן. איריס התלמידה של שירה, ארמינה? תתחילה עוד מחזור של זה?